השינוי שעברו סדרות ירושלים ביפו מכביש של ארבעה נתיבים לסדרה מרוצפת ללא תנועה חוצה של מכוניות הוא שינוי מדהים. אבל עכשיו כשכל הסדרה נפתחה, קשה להתעלם מטעות קריטית. נתיב ראשון של תנועה מנועית, דו-סטרית, מהירה. נתיב שני של תנועה מנועית, דו-סטרית, מהירה. נתיב שלישי של תנועה מנועית, דו-סטרית, מהירה. נתיב רביעי של תנועה מנועית, דו-סטרית, מהירה. נתיב חמישי של תנועה מנועית, דו-סטרית, מהירה. להולכי הרגל נשארה רצועה דקה-דקה, שבה אפשר עוד איכשהו להיות בבטחה יחסית. וזה רציף של תחנה. לפעמים שבילי אופניים בתל אביב נראים כאילו הרשויות עושות הכל רק כדי להסניא את התחבורה הזהירה על הציבור. הטעות הקריטית היא השביל באמצע הסדרה. זאת החלטה ממש גרועה. ההחלטה הזאת התעלמה משתי עובדות. העובדה הראשונה היא שסדרות ירושלים זה רחוב ארוך וישר, ולכן אנשים רוכבים בו למרחקים ארוכים. אלה לא תל אביבים שמדבשים על אופני עיר 5 דקות מגאולה למטולה. רק סדרות ירושלים זה 4 קילומטר, וממרכז בת ים למרכז תל אביב זה 8 קילומטר. ולמרחקים כאלה רוב האנשים בוחרים בכלים מהירים וכבדים, גם אם הם לא חוקיים. הם מעשו בתחבורה הציבורית העמוסה והאיטית, הם מעשו בפקקים, ובסדרות ירושלים יש שביל אספלט מושלם למרחקים ארוכים. ולכן רוב הרוכבים פה לא באמת רוכבים על אופניים. אמרתי שההחלטה להקים שביל באמצע הסדרה התעלמה משתי עובדות. לפני שהגיע לעובדה השנייה, אספר שערוץ עיר לחיות בה יוצא לפגרה, אבל עדיין ממש כדאי ללחוץ לייק וגם להירשם לערוץ. יש כפתור מתחת לסרטון הזה. אם תעשו את זה, זה יעזור לאלגוריתם של יוטיוב לקדם את הסרטונים שלי ליותר אנשים. העובדה השנייה היא שהרחוב עצמו ממותן תנועה. המטרה של שביל אופניים היא להגן על רוכבים פגיעים מתנועה מהירה של רכב מנועי. אבל פה יש מעט מכוניות והן נוסעות לאט. אז מה התירוץ לגזול מהולכי הרגל את הרצועה המסכנה היחידה שעוד נשארה להם בסדרה? הרכיבה צריכה להיות על נתיבי הרכב. וזה בסדר שהם מרוצפים באבן משתלבת. ככה זה רחוב משולב, החיים הם לא סרנגה. אופניים מתמודדים לא רע עם אבן משתלבת. ולגבי קורקינט, אני לא חושב שאנחנו צריכים להקים תשתית מיוחדת רק בשביל רוכבי קורקינט. מספיק שאנחנו מממנים את מחלקת הטראומה באיכילוב. הרחוב ממותן תנועה, ולכן שביל האופניים מיותר. והיות שהשביל גם מקוטע בתחנות, אז הוא לא סתם מיותר, אלא יוצר נזק עצום. כמו שאר השבילים המקוטעים, הוא מטיל פחד על הולכי הרגל, מביא לתאונות, ומוציא שם רע לשבילי אופניים ולרוכבי אופניים. זה שביל שצריך למחוק, פשוט למחוק. זה לא מספיק, כי אחרי שנמחק אותו, עדיין ישארו לנו 4 נתיבים של תנועה דו-סטרית מהירה. האם יום אחד הרשויות יעשו עם זה משהו, או שסדרות ירושלים יאבדו את כל הפוטנציאל והחזון היפה של סדרה נעימה, ויחרטו בלב של כולנו ככביש מהיר ומפחיד, שבו אתה אף פעם לא יודע מאיפה יצוץ לך אופנוע ב-70 קמ"ש. בזמן הקצר שביליתי בסדרה כדי לצלם, עברו לידי עוד הרבה אופנועים במהירות מטורפת, עם ונגד כיוון התנועה, עם ובלי לוחיות רישוי. את רובם לא צילמתי, גם כי לא הספקתי וגם מחשש לחיי. אבל מה שראיתם פה זה ממש קצה הקרחון.